בכל לילה מלילות החנוכה יש סגולה להתפלל במשך החצי שעה ליד נרות החנוכה. מיד אחר הדלקת הנר הראשון אומרים את הנוסח, הנרות הללו אנחנו מדליקים. יש בו 36 תיבות כנגד 36 נרות שמדליקים כל ימי החנוכה. בסיום הדלקת הנרות אומרים את כל פרק ל' בתהילים, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד, עד למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם מודקה. ואז מתחילים לומר את הפסוק, ויהי נועם אדוני אלינו עלינו. וכן אומרים את כל פרק צדיק בתהילים, יושב בסתר עליון, כך 7 פעמים. ואז אפשר להמשיך להתפלל ולבקש כל אחד בקשות אישיות ופרטיות. חנוכה שמח לכולם.